שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו אומנם בזום, אבל ביום החורפי הזה. שמי פרופסור אמנון להבי ואני המנהל האקדמי של מכון אקרו למחקר וחדשנות בנדל"ן. מיד אני אציג את האורחת שלנו, את הדוברת שלנו להיום. אני כן רוצה להציג גם את מיכל אמיר, סגנית מנהלת המכון. למי שמצטרף אלינו בפעם הראשונה, מכון אקרו למחקר וחדשנות בנדל"ן התחיל את פעילותו לפני כמה חודשים. פעילות הנדל"ן באוניברסיטת רייכמן היא כמובן ותיקה, אבל הפורמט הזה הוא פורמט חדש, ומה שאנחנו עושים במכון זה בעיקר לבנות את הקשר בין אקדמיה לבין תעשייה, בין עולם החשיבה התיאורטית, העיונית, לבין עולם המעשה. יש לנו מדד מחירים ששווה לכם לעקוב אחריו, מדד מכון אקרו למחירי דירות. אנחנו מפרסמים, דוקטור אפרת אולקובסקי מנהלת המכון מפרסמת אחת לרבעון את מדד המחירים שמבוסס על השיטה האמריקאית של מחירות חוזרות, מה שנקרא מדד קייס שילר. אז אחת לרבעון אנחנו עושים אירוע כדי לציין את הרבעון שחלף. אנחנו תומכים בתוכניות לימוד שמתקיימים באוניברסיטת רייכמן, גם לתואר ראשון, גם לתואר שני. אנחנו תומכים בקליניקה לזכויות דיור ופיתוח עירוני. אנחנו עושים הרבה מאוד אירועים מסוגים שונים, גם בקמפוס, גם בזום, גם מחוץ נקרא לזה אזור הרצליה תל אביב. אז אני ממליץ לכם מאוד לעקוב אחרי הפעילות שלנו. אנחנו נשים בתיבת הצ'אט את הכישורים לאתר שלנו, אם תרצו להירשם לניוזלטר שלנו. צפויה לנו הרבה מאוד פעילות בשנה האקדמית הקרובה. הערב אנחנו מתכנסים כדי להשיק פורמט חדש שנקרא אנשים, צריך להגיד אנשים ונשים בנדל"ן, שנותן לנו הצצה לפעילות של אנשים פרומיננט בתחום הנדל"ן בארץ ובחו"ל, קצת על הרקע האישי שלהם, אבל בעיקר תחום העיסוק שלהם, איך הם רואים את שוק הנדל"ן, את אותו סגמנט שבו הם מתעסקים, ומה הם צופים לקראת 2026, וכולנו מבינים ש-2026 איתנו בסך הכל 13 ימים, אבל היא שנה מאוד מאוד סוערת, מאוד מאוד דינמית, שמייצרת הרבה מאוד אי ודאות בכל מיני היבטים, ומן הסתם זה משפיע גם על תחום הנדל"ן. אז בדיוק בהקשר הזה אנחנו שמחים מאוד לארח היום את ג'קי טפליצקי. ג'קי היא שותפה בקבוצת טפליצקי דונר תחת חברת הנדל"ן דאגלס אלימן, היא מנהלת נכסים, מייצגת פמילי אופיסס, גם מישראל, גם מדרום אמריקה, בניו יורק ובפלורידה, ובנוסף הקבוצה שלה עוסקת בתיווך של מחירות, קניות וסחירות של נדל"ן למגורים. אז ג'קי, ברוכה הבאה, תודה שהצטרפת אלינו, הבמה הווירטואלית שלך. וג'קי, מה שאמרה לי לפני זה שהיא מבחינתה בהחלט תשמח לעודד שאלות, אז הדרך הטובה ביותר היא פשוט לרשום את השאלות שלכם בתיבת הצ'אט שפתוחה לכולם, וג'קי תסתכל תוך כדי ותתייחס לזה במהלך ההרצאה. אז ג'קי, תודה רבה, ערב טוב, בוקר טוב לך בניו יורק, הבמה שלך. תודה רבה, שלום, ערב טוב לכולם. זה הצחיק אותי קצת היום לראות את אמנון בסוודר כזה כבד, כאשר אני יושבת בניו יורק, ופה זה באמת אקור, אתם פשוט לא רגילים לזה. אז שמי ג'קי טפליצקי, אני גרה בין ניו יורק למיימי, אבל בעיקר ניו יורק. בואו נתחיל עם הרקע שלי. אז אני ילידת צ'ילה, סנטיאגו. אני סקרנית לדעת כמה אנשים פה הם ממוצא דרום אמריקאי. עליתי לארץ מצ'ילה בגיל 10, הייתי בארץ בערך 20 שנה, שירתתי בצבא, ובארץ המקצוע הראשון שלי, העיסוק הראשון שלי היה בענף התיירות, ואז הגעתי לניו יורק, וראיתי את ענף התיירות לגמרי משתנה, ואז אמרתי לעצמי, טוב, צריך לעשות פה הסבת מקצוע, אז לאן אני הולכת? וכשהסתובבתי ברחובות בניו יורק, ראיתי את כל מרקיעי השחקים, ואמרתי, רגע, מישהו פה עושה הרבה כסף מהבניינים האלה, ואני רוצה להיות בתוך העניין הזה. כמובן זה לא כל כך היה פשוט כמו שחשבתי, אני הייתי מנכ"לית של חברה, ניהלתי 100 אנשים, חשבתי שהרזומה שלי הוא מספיק חזק בשביל לקבל עבודה בנדל"ן,
ואז קיבלתי קצת סטירת לחי הייתי אומרת. ניו יורק היא עיר מאוד קשה, כמו שפרנק סינטרה אומר, if you make it there you can make it anywhere, זה מאוד נכון, אבל אתה צריך להיות מאוד מאוד מקושר פה בסטרטוספירה החברתית של ניו יורק. אז בוא נאמר שבחורה שבאה מישראל, by the way, לא גדלתי בתל אביב, כשעליתי לארץ הייתי בפריפריה כמו שאתם קוראים לזה, הייתי בסדרות, זה היה האולפן שלי, ומשם עברנו למושב כוכב, שזה היה מושב שנוסד על ידי ארגנטינאים, ואז אחרי הרבה שנים עברתי לתל אביב. אז בנושא של להיכנס לשוק בניו יורק לא היה קל, לא היה קל אפילו להשיג עבודה. נכנסתי לשוק ואז הסתכלתי בעצם מה קורה מסביבי, מי המתחרים שלי, והיו הרבה מאוד ישראלים בענף הנדל"ן בניו יורק כבר אז, אבל לרוב הישראלים היו הגברים, אני הייתי האישה היחידה בזמנו, ואז רוב הישראלים גם באו לארץ בעצם בשביל לקשר עם משקיעים ולעבוד קצת יותר עם השוק הישראלי. אז אני אמרתי לעצמי, טוב, אני לא אלך עכשיו ראש בראש עם הישראלים שבאים לארץ, אני צריכה לפתח שוק אחר, ואז החלטתי על לפתח את דרום אמריקה. אף אחד לא חשב על דרום אמריקה מבחינת אמריקאים, האמריקאים תמיד חשבו שבדרום אמריקה אין כסף, ושזה שוק, אף אחד לא הלך עליו. אז אני כמובן התחלתי בצ'ילה, כי כולם הכירו אותי בצ'ילה, אבל מצ'ילה עברתי לארגנטינה, ועכשיו אני עובדת עם צ'ילה, ארגנטינה, ברזיל, קולומביה ומקסיקו. ואני אכנס יותר לעניין מה אנחנו עושים. אז יש לי קבוצה, יש לי שותף ישראלי עכשיו, לפני 7 שנים לקחתי עוד שותף בשם ברק דונאיר, ולנו יש קבוצה של 15 איש, עובדים גם בניו יורק וגם במיימי או בפלורידה, לא רק במיימי, תחת השם של דאגלס אלימן. דאגלס אלימן זאת חברת נדל"ן מגורים מאוד מאוד גדולה שמתפרסת על כל ארצות הברית. אז אנחנו בעצם עובדים תחתם, אבל אנחנו לגמרי עצמאיים, אנחנו מנהלים את העסק שלנו, יש לנו את המותג שלנו, את כל המרקטינג שלנו, יש לנו מנהלת אופרציה, יש לנו מנהל דאטאבייס, יש לנו מנהל מרקטינג, אז זה בעצם עסק בתוך עסק. עכשיו, מה שאנשים שואלים מה הסוד ההצלחה, כי אני תמיד אומרת זה פה בניו יורק ובארצות הברית באופן כללי, זה לא איך מגיעים לשם, איך מגיעים לטופ. האתגר הוא איך להישאר בטופ, כי כל הזמן יש אנשים חדשים שמצטרפים למקצוע, אנשים יותר צעירים, אנשים שעכשיו בכלל בעידן הסושיאל מדיה, כל אחד שם בסושיאל מדיה שלו שהוא מוכר $1 ביליון ושהוא הכי מוצלח, יש פה את כל התוכניות שאני בטוחה שהרבה מכם רואים את התוכניות, $1 מיליון ליסטינג, Selling Sunset, Selling Manhattan, וכולם חושבים שאנחנו עולים על הטלפון ותוך 10 דקות אנחנו סוגרים עסקה של $10 מיליון. אז יש לי חדשות בשבילכם, כל זה BS כמו שאומרים באנגלית צחה, זה לא קורה, אבל זה entertainment. אבל הרבה אנשים לקחו את הפלטפורמה הזאת בצורה חכמה ובאמת הקפיצו את עצמם בשביל שאנשים יכירו אותם. עכשיו, בפורמט שאנחנו נדבר היום, אני לא רוצה שזאת תהיה הרצאה, כי אני לא אוהבת שאנשים נרדמים לי או שאנשים יורדים מהזום. הכוונה שלי זה שאיך שאני מדברת, תשימו שאלות בצ'אט, באמת, אני רוצה שתשימו כמה שאלות בצ'אט, כי אני רוצה לכוון את ההרצאה שלי למה שאתם רוצים לשמוע, לא דווקא למה שאני רוצה לדבר. אז הסוד להישאר שם בטופ הוא בעצם להתמחות.
פה צריך להתמחות, אי אפשר לעשות גם מגורים וגם נדל"ן מסחרי. אני יודעת שבארץ יש הרבה אנשים עושים גם וגם, זו ארץ יותר קטנה כמובן, אבל בארצות הברית צריך להתמחות, אתה צריך לדעת הכל על נדל"ן, סוג הנדל"ן שאתה מתעסק בו. עכשיו גם פה אנחנו אומרים לא מספיק להיות a good real estate advisor, a good real estate professional, אתה צריך להיות a great one. עוד פעם, יש פה הרבה תחרות. שרק שתבינו, רק בניו יורק יש לנו מעל ל-30,000 אנשי מקצוע בנדל"ן, רק בניו יורק, אוקיי? אז התחרות פה היא תחרות אדירה. עכשיו כולם שואלים על מה שקורה בשוק, וההדליין שכולם מדברים עליו זה הממדני אפקט, כן? מה קורה לנו עם ממדני? האם יש נהירה של אנשים שמוכרים בניו יורק והולכים למיימי? אז כרגע too early to tell מה שנקרא, אנחנו נמצאים בתחילת ינואר, הוא רק עכשיו נכנס לתפקיד, כולנו חוששים, כמובן שאנחנו בעולם היהודי חוששים הרבה יותר מכל מיני, מהסיבות שאתם כולם יודעים. בנוסף לזה אני רוצה גם להגיד לכם שאני גם לא רק פעילה בנדל"ן, אני מאוד פעילה בעולם הפילנטרופי, אז אני מאוד פעילה ב-IAC, שזה נקרא Israel American Council, שבטח שמעתם על הקבוצה הזאת, זו קבוצה שמאגדת ישראלים שחיים בארצות הברית, ואני בדירקטוריון הארצי של העמותה הזאת, ולכן אני גם מעורה מאוד מה שקורה ביום יום, גם מבחינה פוליטית וגם מבחינה אנטישמית וכו'. אז עכשיו, מה בעצם קרה בניו יורק ולמה אנחנו חוששים מהנושא של ממדני? מה שקרה בניו יורק זה שמאז קוביד השוק התאושש קצת, אבל השוק עדיין, מה שאנחנו קוראים לזה flatline. זאת אומרת, הוא לא יורד, אבל הוא גם לא עולה. והבעיה של זה שאנשים לא יודעים מה לעשות. אנשים אומרים, האם צריך לחכות, אולי המחירים יעלו, כי אני קניתי לפני 6 שנים ושילמתי ככה, ועכשיו אם אני מוכר ככה, אז אני מפסיד כסף. אנשים שואלים, אנשים נמצאים באי ודאות, בגלל לא רק מה שקרה לנו בקוביד, אבל גם בגלל הנושא של שערי המורגג', כל הנושא של המשכנתא. אז עכשיו מה שקורה עם המשכנתאות זה שאנחנו רואים נטייה של ירידה במשכנתאות. אנחנו כמעט הגענו, שרק תבינו את המושגים, בקוביד, בזמן קוביד היינו בשער של אולי 2.5% ל-30 שנה, משם עלינו עד 8 לפני שנה, ועכשיו ירדנו ל6. אז כולם אומרים, ברגע שה6 הזה ימשיך לרדת, אם זה יהיה באמצע 5%, בין 5% ל6, אז יכול להיות שהשוק יוכל פשוט להתחיל להתניע את עצמו, וזה מה שאנחנו מקווים ל-2026. עכשיו, יש עוד דבר שקורה בניו יורק שעוזר לנו מאוד. ההיצע שלנו כרגע הוא מאוד מאוד מצומצם. עוד פעם, למה? אנשים נמצאים כרגע באי ודאות, אז הם לא שמים את הנכסים שלהם למכירה. אבל יש לנו קונים, כי הקונים, ניו יורק זה מקום שברגע שאנשים הולכים ללמוד בכל העולם באוניברסיטה, והם מסיימים אוניברסיטה, איפה הם רוצים לעבוד? אם הם בנושא הפיננסי, אם זה בנושא של עריכת דין, הם רוצים לעבוד בניו יורק. זה המקום הראשון שהאנשים הצעירים רוצים לעבוד פה, וגם בהייטק. יש לנו הרבה הייטק עכשיו גם בניו יורק, זה לא רק סיליקון ואלי וזה לא רק פאלו אלטו. אז מה קורה עכשיו? זה שביוני של שנה שעברה היה לנו חוק שהשתנה, וזה גם משפיע על עולם הנדל"ן. אז החוק שעד ה-20 ביוני של 2025 היה שאם אתה
משכיר דירה, מי שמשלם את העמלה זה השוכר. מה-20 ביוני זה בעל הבית שמשלם את העמלה. וזה חוק ששונה על ידי הסיטי קאונסל של ניו יורק. אבל מה קרה בפועל? למה הם עשו את זה? הם עשו את זה כי הם חשבו שהעלות של השוכר בעצם תירד. ומה קרה? האפקט היה בדיוק הפוך על הפוך, מה שנקרא. כל הבעלי הבית של הדירות האלה פשוט overnight העלו את מחירי השכירות ב-15%, כי העמלה פה היא 15% מהשנה הראשונה. ואז אנשים, וואו, קיבלו ממש סטירת לחי. פתאום overnight המחירים עלו ב-15%, ואז מה עושים? האם עדיין שוכרים, או האם הם מחליטים לקנות? אבל מצד שני, עוד פעם, שערי הריבית עדיין היו יותר מדי גבוהים, אז יש אנשים שהחליטו להמשיך להשכיר לעוד שנה, ולראות אם באמת שערי הריבית ירדו. זה דבר ראשון. ואז התחילו לדבר על הממדני אפקט. אם ממדני הולך עכשיו להעלות את המיסוי, את ה-corporate tax, הוא כל הזמן מדבר שהוא רוצה שהעשירים ישלמו יותר, אז השאלה האם תהיה לנו נהירה גדולה מניו יורק לפלורידה, כן? ולמה פלורידה? בגלל שהניו יורקים גם ככה הם מאוד מאוד קשורים לפלורידה. יש לנו מה שנקרא את המושג snowbirds, שבדרך כלל מנובמבר ועד מרץ יש הרבה אנשים שפשוט מעבירים את עצמם מניו יורק לפלורידה וגרים שם, הם צריכים לחיות שם 6 חודשים ויום בשביל בעצם לשלם את המיסוי של פלורידה ולא את המיסוי של ניו יורק. ויש אנשים כמוני שבגלל שיש לי עסקים בניו יורק ובמיימי, אני לא מעבירה את המגורים שלי ל6 חודשים ויום, אלא אני כל הזמן על הקו. היום למשל אני נוסעת בעוד כמה שעות למיימי, בגלל שיש לנו גם את הכנס הארצי של ה-IAC במיימי. אבל מחוץ לזה אני גם הולכת לעשות עבודה. אבל זה מאוד קל מניו יורק להגיע למיימי, 2 שעתיים טיסה, וזה כמו שאטל. אז השאלה האם זה יקרה, האם תהיה לנו נהירה מאוד גדולה מניו יורק למיימי. אז אמרתי בהתחלה too soon to tell, אבל מצד שני יש כמה דברים שצריך לקחת בחשבון. אנשים, משפחות שיש להם ילדים, יש בעיה בפלורידה. הבעיה בפלורידה זה בתי ספר. הניו יורקים מהשכבה הכלכלית הגבוהה מאוד מאוד רגילים פה לבתי ספר הפרטיים שלהם, והם משלמים, כי אני יודעת, יש לי 2 בנים שעברו את זה, $50,000 לשנה tuition, כן? זה הדמי לימוד בבית ספר, מי שהילד הוא בן 5 ועד שהוא גומר בית ספר שהוא בן 18. ויש פה הרבה מאוד בתי ספר אליטיסטים שאנשים רגילים אליהם. הבתי ספר האלה הם לא קיימים בפלורידה כל כך, יש אולי 3-4 בתי ספר, אבל אין את המבחר שיש פה. אז זאת בעיה אחת גדולה של אנשים למצוא בתי ספר בשביל הילדים, בתי ספר שהם רוצים. ואז יש את האנשים שהילדים כבר אוטוטו הולכים לקולג', כן? אז אלה שאוטוטו הולכים לקולג' יכול להיות שיחשבו, אתם יודעים מה? זה הזמן שלי לעבור לפלורידה. ואני עוד פעם אומרת פלורידה, ואני לא אומרת קליפורניה, ואני לא אומרת אריזונה, ואני לא אומרת שרלוט, כי רוב הניו יורקים, אם הם יעברו, הם רוצים לחיות בסביבה שמזכירה להם את ניו יורק. ואני קוראת לזה cut and paste. מה זאת אומרת? כמעט כל המסעדות הטובות של ניו יורק עכשיו פתחו במיימי, כן? לא רק במיימי, בבוקה רטון, אנחנו מדברים שרוב הניו יורקים גרים בין פאלם ביץ' למיימי, אז יש לנו פאלם ביץ', יש לנו בוקה ויש לנו מיימי, זה 3 האזורים איפה שרוב הניו יורקים מתרכזים. אז מה קורה במיימי? האם אנחנו מרגישים עכשיו הרבה ביקוש במיימי? אז התשובה היא כן, אבל היא לא דווקא מניו יורקים. יש עוד דבר שקורה,
בחוף המערבי, בקליפורניה. בקליפורניה עכשיו מדברים על זה שיעלו את המס לביליונרים ב5%, ואז גם אם אתה ביליונר, אתה לא רוצה לשלם עוד 5%. ואז אנחנו רואים עכשיו פתאום, אנחנו מקבלים טלפונים מחברות, family offices שמנהלים את הכספים של האנשים האלה, פתאום שהם רוצים לקנות משהו בפלורידה. אז אנחנו צריכים להבין שכרגע אנחנו נמצאים במין תקופת מעבר, וצריך לראות מה הולך לקרות בניו יורק ומה הולך לקרות בפלורידה ומה קורה בקליפורניה. יש לנו הרבה דברים שכרגע זזים. אני רואה כמה שאלות, אז אני אעשה קצת פוז ואני רוצה לראות הלאה, אוקיי. אוקיי, אז קודם כל, הרבה שאלו אותי פה, האם אחרי שמסיימים ללמוד הם רוצים לבוא לעבוד בניו יורק. התשובה היא כן, הם רוצים. לכן יש פה הרבה חבר'ה צעירים שהם רוצים לקבל עבודה פה. קודם כל, המשכורות בניו יורק הן משכורות גבוהות, ופה נמצא מה שנקרא הלב של התחום הפיננסי. אז אם אתה בתחום הפיננסי, אם אתה בתחום של הייטק, זה שוק מאוד מאוד תחרותי, אבל רוב האנשים בשנה הראשונה שלהם, שנייה, שלישית, אחרי שהם מסיימים קולג', האוניברסיטה, הם כן רוצים לבוא או להישאר בניו יורק. עכשיו יש לנו גם הרבה אנשים שבאים מהארץ, שבאים ללמוד פה ורוצים להישאר פה גם, ויש אנשים שבאים מאירופה, ויש אנשים שבאים מאסיה. אז כן, פה זה ניקוז של האנשים, לכן אני לא כל כך פסימיסטית כמו שאנחנו קוראים בעיתונות, יהיה לנו אקסודוס מניו יורק. By the way, האקסודוס הזה, המילה אקסודוס, גם נכתבה בזמן הקוביד. בזמן הקוביד כולם אמרו זהו, ניו יורק גמרה, הרי ניו יורק זה הכל בניינים, ואז אנשים חששו אפילו לצאת למסדרון שהם ידבקו וכל הדברים האלה, אז עברו לבתים, אבל אתם יודעים מה קרה? כולם חזרו, כולם חזרו. אז כי ניו יורק זה ניו יורק, ניו יורק זה גם נושא של תרבות, אנשים פה אוהבים את האופרה, אנשים אוהבים את ברודוויי, אנשים אוהבים את העיר הזאת, יש פה אנרגיה מאוד מאוד מיוחדת. שאלה שנייה, וזאת שאלה מאוד טובה, האם יש הבדל בין נדל"ן בארצות הברית לנדל"ן ישראלי? לגמרי. אז אני אסביר לכם, אני אתן לכם תשובה של משהו שהרבה ישראלים לא יודעים. כאן, כאשר אנחנו מייצגים נכס, כן, שאנחנו מייצגים מוכר שיש לו נכס, יש לנו אקסקלוסיביות עם בעל הבית, אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם אומרים לכל אנשי הנדל"ן בניו יורק, אנחנו מתחלקים איתכם. אז אין כמעט שום נכס שהוא רק נכס של ג'קי או ברק תחת דאגלס אלימן. כל הנכסים אנחנו שולחים לכל אנשי הנדל"ן בניו יורק. ואז מה שאנחנו עושים, העמלה מתחלקת בדרך כלל חצי, בינינו לבין מי שמביא את הקונה. עכשיו, ואני יודעת באופן ספציפי שבישראל, כמעט כל חברה יש לה את הנכסים שלה, ואם אני רוצה לראות את כל הדירות שמוצעות לבחירה בתל אביב, אני צריכה לעבוד עם כמה חברות. אבל פה אנחנו אומרים ההפך, תעבדו רק עם בן אדם אחד ורק עם חברה אחת. למה? אתם תקבלו את הייעוץ הכי טוב, כי הבן אדם הזה כבר יכיר את הטעם, יכיר את מה שאתם רוצים בשביל, אם זה השקעה, אם זה מגורים, אם זה דירה שנייה, דירה שלישית. ובנוסף לזה, זה מאוד טוב בשביל המוכר. למה? כי המוכר בעצם יודע שכל מי שמחפש את הנכס הספציפי הזה, ידע על הנכס. ואז יש תחרות פתוחה. זה לא רק תחרות
ספציפית של כמה אנשים שבאים לראות את הנכס. זה דבר שאנחנו צריכים לחשוב על זה בצורה אחרת. הרבה מאוד ישראלים, אנחנו עובדים הרבה עם family offices מישראל ושולחים לנו את הקונים, ואז הקונה אומר, כן, אבל החבר שלי מכיר את הבן אדם הזה, והם אמרו לי שיש את הנכס הזה, ואני נכנסת לדאטאבייס שלי, ואני מוצאת את הנכס תוך 2 דקות, אפילו שהנכס הוא לא מיוצג על ידי דאגלס אלימן. אז זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב שתבינו את ההבדלים האלה, כי גם כשישראלים באים לקנות או להשכיר, תמיד יש את הבעיה הזאת. אוקיי, אז דיברנו על ניו יורק, עכשיו בואו נדבר קצת על פלורידה, כי אמרתי שאני עובדת בשני השווקים. אז בפלורידה מה שקורה עכשיו זה שכמעט יש נכס לכל בן אדם. למה אני אומרת את זה? כי הנכסים של פלורידה יש אזורים מאוד מאוד שונים, מחירים מאוד מאוד שונים, הנכס הוא, אם אתה בן אדם בן 25 ורוצה לחיות באווירה של כמעט מנהטן, אז אתה הולך לבריקל. אם אתה רוצה להיות באזור הייתי אומרת יותר קרוב לאיסט ויליג' מבחינת איך שהאזור נראה, אז אתה הולך לווינווד. אז היום קודם כל, פלורידה כמובן הרבה יותר גדולה מניו יורק, כן? בואו נתחיל מזה. אז לכן יש הרבה יותר שטח, יש איפה לבנות, אתם רוצים להיות על הים, לא על הים, אתם רוצים להיות על האינטרקורסטל, אתם רוצים לראות מים, אתם לא רוצים להיות מים, אתם רוצים להיות בסביבה ישראלית או בסביבה יהודית, כל זה קיים. ומה שטוב שמה, שאפשר לקנות נכס בנגיד $400,000, וגם אפשר לקנות נכס ב$75 מיליון. הייתה מחירה לפני כמה ימים בסרפסייד, שזה אזור מאוד מאוד יהודי, בבניין שנקרא Four Seasons. Four Seasons זה גם מלון וגם בניין מגורים, ויש עכשיו חוזה ב$75 מיליון במיימי, שזה מחירים שבדרך כלל היינו שומעים אותם יותר בפאם ביץ'. למה? יש הרבה האנשים הפיננסיים, hedge funds וכדומה, שגם עוברים עכשיו לפלורידה, ומה שהם עושים, הם בעצם אומרים, יש לנו משרד עכשיו, הם מעבירים את המשרד הראשי שלהם לפלורידה, ואז הם ישלמו פחות מיסים, ועדיין יש להם משרד בניו יורק, כן? ככה זה עובד. עכשיו בוא נראה, בהתחלה פתחת ואמרת שהיום יש המון אנשים שמציגים תמונה מוקצנת בעזרת הסושיאל מדיה להשכרה, הרבה מאותם אנשים מציגים השקעות מכוונות לסקשן 8, מה דעתך על ההשקעות האלה? אוקיי, סקשן 8 זה דבר מאוד מאוד ספציפי, אוקיי? ומאוד מאוד מסוכן אם לא עובדים עם מישהו שבאמת מבין על הסקשן 8. אז רק להסביר לכולם מה זה סקשן 8. סקשן 8 זה בעצם דיור שמכוון לאנשים, הייתי אומרת, בעלי הכנסה נמוכה, ובעצם ארצות הברית, ממשלת ארצות הברית נותנת ואוצ'רס, תלושים לאנשים האלה בשביל ללכת ולקנות, להשכיר דירה, כן? והסקשן 8 הזה מצד אחד הוא טוב, למה? כי הסקשן 8 זה אומר שמי שנמצא מאחורי התשלומים זה לא הבן אדם ששוכר את הדירה, אלא ממשלת ארצות הברית. אז זאת אומרת יש גרנטי שהממשלה תשלם. מצד שני, צריך לדעת איפה המגורים האלה נמצאים, מצד שני צריך לדעת איך הדירות האלה מתוחזקות, בדרך כלל זה מולטי פמילי, אז צריך להיות מאוד מאוד זהירים. יש הרבה אנשים שהצליחו בקטע הזה, שנכנסו וקנו הרבה מאוד דיור. אני ממליצה שאם נכנסים לשוק הזה, מאוד מאוד חשוב
להגיע לפה, ללכת, לראות, לבדוק את כל הסביבה, לבדוק גם את האפשרויות של הדיור הזה מבחינת האם הדירות האלה בסופו של דבר יעלו במחיר. יש הרבה דברים שצריך לבדוק. אז מצד אחד זה טוב, כי עוד פעם, ממשלת ארצות הברית נמצאת מאחורי התשלומים האלה, ויש עוד קצת בעיה שיש הרבה, בסקשן 8 בדרך כלל אנשים נכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים מהדירה. אז זה שוק לגמרי אחר, ובשביל לעבוד עם השוק הזה אתם צריכים לעבוד עם אנשים שמומחים לסקשן 8, וגם לשאול אנשים אחרים שאולי עשו סקשן 8 בעבר, וחברים שלכם, ולשמוע באמת איך הלך להם. אוקיי, בואו נראה אם יש משהו אחר. פה. אוקיי. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על מחירים. מה קורה בניו יורק, מה קורה במיימי, או בפלורידה באופן כללי. יש הבדלים, אז בניו יורק קודם כל זה שוק מסובך לחלוטין, ויש הרבה בעיה, כי אנשים בדרך כלל מסתכלים אונליין, ואז הם מתקשרים אלינו והם אומרים, במיוחד אנשים מחול, ואומרים לנו, כן, אני ראיתי את הסטודיו הזה, שזה עולה $400,000, ואני רוצה לשים הצעה על הסטודיו הזה של $400,000. אז בואו נסביר לכם על מה קורה פה בשוק הזה. מ-100% של בניינים בניו יורק סיטי, יש 70% שהם נקראים קו-אופס, ועוד 30% שנקראים קונדומיניומס, אוקיי? מה זה קו-אופ? קו-אופ זה בעצם כמו, הייתי אומרת, private club, כן? זה פשוט מועדון שמנוהל על ידי קבוצה של אנשים שהם מתוך הבניין, והם רשאים להגיד, אני מקבל אתכם או אני לא מקבל אתכם. והם לא צריכים לתת שום הסבר, אוקיי? אז רוב הקו-אופס האלה, האנשים קודם כל כמעט ולא מרשים לכם להשכיר את הדירות. אם אתה יכול להשכיר דירה, זה בדרך כלל לשנה, אולי לשנתיים, עם מה שנקרא היתר מיוחד, ואין שום הבטחה שהם גם יקבלו את הסוחר שאתם בתור בעלי הבית מביאים בפני הוועד. אז הבעיה של זה, בגלל שהקור בעצם נוצר בשביל שאנשים יחיו בדירה הזאת בתור מה שאנחנו קוראים primary residence, שזה יהיה בעצם מקום המגורים, הייתי אומרת, הראשי שלהם. הם לא רוצים אנשים שיצאו וייכנסו ויצאו וייכנסו. זה דבר אחד. דבר שני, הקו-אופס האלה יש להם דרישות. מה זאת אומרת דרישות? דרישות מבחינה כלכלית. צריך להראות הצהרת מיסים, צריך להראות שיש מספיק כסף בבנק, וכל הדברים האלה צריך להגיש לוועד של הבניין. הוועד של הבניין צריך להסתכל על כל המסמכים האלה, ואז הם מחליטים אם לאשר את הבן אדם או לא לאשר את הבן אדם. אז הבעיה היא שבדרך כלל הקו-אופס הם כמעט 30 עד 35% יותר זולים מאשר הקונדומיניומס. למה? כי בקונדומיניומס אפשר להשכיר, אפשר להשתמש בדירה הזאת בתור מגורים שניים, לא צריך בהכרח שזה יהיה מקום המגורים הראשי, ולכן רוב הזרים, רוב הקונים הזרים, הולכים לקונדוס ולא הולכים לקו-אופס, כי רוב האנשים הזרים שבאים לפה ולא גרים פה פול טיים, מה שקורה איתם זה שאין להם פה הצהרת מיסים, הם לא מרוויחים את הכסף פה בארצות הברית. ולכן צריך מאוד להיזהר כאשר מחפשים את הנכס, שזה לגבי מה הכוונה שלכם. אם אתם
עוברים ממקום אחר לניו יורק ויש לכם עבודה פה, אבל גם יש לכם מה שנקרא תולדות קרדיט, כי פה הכל קשור בקרדיט שיש לכם. והקרדיט זה דבר שנוצר במשך השנים. אתם יכולים לקבל משכורת מאוד גבוהה פה מחברה מאוד ידועה, אבל אם הגעתם לניו יורק או לארצות הברית לפני חצי שנה, הסיכוי הוא שאין לכם עדיין מה שנקרא קרדיט, והקרדיט נוצר על ידי זה שיש לכם כרטיסי אשראי בארצות הברית, שאתם משלמים, שלקחתם הלוואה בשביל לקנות רכב, שעשיתם ליסינג בשביל רכב, זה דבר שהוא מורכב, ופה הכל עובד לפי זה. לכן, גם כשמחפשים להשקעה, אני מקבלת לפעמים הרבה טלפונים מישראלים שאומרים לי, וואו, קניתי את הדירה הזאת להשקעה, יכולתי להשכיר את זה שנה, שנתיים, ועכשיו הוועד אומר לי שאני לא יכול להשכיר את זה יותר. אז מה? אז עכשיו אני תקוע עם הדירה, ואני לא יכול לעשות עם הנכס הזה שום דבר. אז צריך מאוד להיזהר בקטע הזה. לכן, עוד פעם, אני תמיד אומרת, כל לקוח הוא לגופו של עניין, צריך לדעת מה אנשים מחפשים, מה הכוונה שלהם. אני גם מקבלת טלפונים מאנשים שאומרים, הבן, הבת הולכים ללמוד בניו יורק, אולי, וכרגע פה שכירות של נגיד דירה של חדר אחד, חדר שינה אחד, שתבינו בניו יורק זה $6,000. בפלורידה חדר אחד זה יכול להיות 3,500. יש הרבה הבדלים מבחינת עולם השכירויות בין פלורידה לבין ניו יורק. אף על פי שפלורידה בשנים האחרונות המחירים גם עלו, אבל עדיין לא הגיעו לממדים של המחירים בניו יורק. לכן צריך בעצם להבין מה הכוונה. אז אם הבן אדם הזה אומר לי, אני רוצה שהבן שלי יחיה, הבת שלי תחיה בדירה הזאת, ואז אני רוצה להמשיך עם הנכס הזה, אני רוצה לשמור על הנכס הזה, ואז אני הופך את הנכס הזה לנכס השקעה. אוקיי, בסדר. אז אם זאת הכוונה, אז אנחנו צריכים לדעת בדיוק איזה נכס לחפש, שזה יהיה נכס שבאמת אפשר לעשות מה שאתם רוצים. עוד דבר, יש מה שנקרא misinformation, על הנושא של, על פליפינג. מה זאת אומרת פליפינג? אנשים באים לפה, אומרים, וואו, אני אקנה פה נכס, אני אשפץ אותו, ואז תוך שנה אני אשים אותו בשוק, ואני ארוויח עוד 20%. זה לא בדיוק ככה. ההוצאות הסגירה בניו יורק הן מאוד גבוהות. אז כאשר אתה קונה, ההוצאות שלך הן יותר נמוכות, כי אתה לא משלם את המס לעיר ואת המס לפדרל, מה שנקרא למדינה של ניו יורק. אבל כשאתה מוכר, אתה צריך לשלם את כל המיסים האלה. אז הוצאות הסגירה פה הן בערך 8%. אז מה זה אומר? זה אומר שהנכס, בשביל שאפשר לעשות כסף, הוא צריך לעלות לפחות ב-15% בשביל זה יהיה כדאי. לכן פה צריך להחזיק את הנכס. צריך להחזיק, הייתי אומרת, מינימום בין 5 ל-7 שנים. אז זה גם דבר שצריך לקחת בחשבון. מישהו שאל, רגע, אוקיי, השפעת חוקי פיקוח שכר דירה שתקבלו על שווי נכס מגורים להשכרה. אוקיי, אז שתבינו על הנושא של פיקוח שכר. פיקוח שכר הדירה הוא רק נוגע לדירות ספציפיות, זה לא לשוק החופשי. בשוק החופשי בניו יורק, אם בא לי בתור בעל בית, אני גם יכולה להחליט שאני מעלה ב10%, 15%, זה לא חשוב, זה שוק חופשי. יש פה מה שנקרא דיור מוגן. הדיור המוגן זה נקרא rent control, rent stabilized, שזה חוקים מימים ימימה, בדרך כלל זה חוקים שנוצרו אחרי מלחמת העולם השנייה, שרצו לדובב אנשים לבוא לניו יורק ולחיות פה. ואז הדירות האלה הם הדירות
שיש ועד בסיטי קאונסל שבעצם מחליט בכמה אפשר להעלות את השכר דירה כל שנה, אוקיי? אז הדירות האלה הם, by the way, זה דירות שנמצאות בכל העיר, זה לא דירות שנמצאות באזורים לא טובים, בוא נאמר. יכול להיות אפילו בתוך אותו בניין יש דירות מוגנות ויש דירות לא מוגנות, אבל הדירות בשוק החופשי זה שוק חופשי, עד היום. עכשיו בוא נראה, זה אחד הדברים שכולם חוששים מממדני, נכון? כי הוא מדבר על זה. אבל אני חושבת שממדני יותר מתייחס אני מקווה, כן, שאנחנו מקווים שהוא מספיק חכם בשביל להבין שזה יותר לאזורים אחרים מאשר נגיד לאי של מנהטן, כן, כי באי של מנהטן רוב ההכנסות של העיר של ניו יורק, ניו יורק סיטי, באים מנדל"ן וגם באים מהאזור הפיננסי של וול סטריט. אם אפשר קצת על מיסוי, מס ירושה, אוקיי, אז אי אפשר כרגע להיכנס לכל המיסוי, זה דבר קצת יותר מורכב, הנושא של מס ירושה, הנושא של המיסים פה, אחד הדברים שאני אומרת לכולם, זה שברגע שאתם מחליטים, שמישהו מחליט להשקיע גם בניו יורק וגם בפלורידה, צריכים להתייעץ לא רק עם יועץ מס, וגם עם עורך דין. כי מה שקורה, קודם כל החוקים האלה, כל הזמן דברים מתחלפים, המס ירושה גם יש לו תהפוכות, והוא גם בניו יורק הוא אחר מאשר בפלורידה. כל מדינה בארצות הברית בעצם יש לה את החוקים שלה. עכשיו, יש פה כל מיני כלים שאנשים משתמשים בהם, אני לא יודעת אם שמעתם על דבר שנקרא 1031 exchange, כן? אז מה זה 1031 exchange? זה אומר שאם אתה מוכר נכס, שהרווחת עליו כסף, ואתה לא רוצה לשלם את המיסוי על הרווח, אתה יכול להעביר את הרווח הזה לנכס הבא שאתה הולך לקנות. אבל אתה צריך לקנות נכס, כן? ויש כללים מסוימים, כמה אתה צריך לבוא ולהצהיר שכבר איתרת את הנכס, והנכס הזה עולה ככה, ואתה הולך להשתמש בנכס הזה כמו שהשתמשת בנכס שאתה מוכר, ואז אתה עושה 1031 exchange, ויש אנשים שמשתמשים בכלי הזה שנים, שמגלגלים אותם מה שנקרא, כן? וזה לא חייב להיות by the way באותה מדינה. אתה יכול למכור נכס בניו יורק ולקנות בפלורידה, אתה יכול למכור בפלורידה ולקנות בניו יורק. אוקיי, מה עוד? התחלנו לדבר על הנושא של מבחינת מחירים. אז אנחנו כרגע, אצלנו זה הקיק אוף של העונה. אז שתבינו, בניו יורק העונה מתחילה בסביבות פברואר-מרץ, במיימי העונה עכשיו, או בפלורידה, העונה עכשיו נמצאת בעיצומה. זאת אומרת שהסנואובירדס כבר נמצאים שם, הם עברו בנובמבר, בדרך כלל זה אחרי ההולידיי של Thanksgiving, ואז כשהם נמצאים שם, הם מתחילים גם לרחרח. או הבן שלי רוצה לקנות, אני אולי הדירה הזאת יותר מדי קטנה, אני צריך דירה יותר גדולה. ובנושא של פלורידה באופן ספציפי, פלורידה גם לא תלויה רק בקונים מניו יורק. פלורידה גם יש הרבה מאוד קנדים שקונים שם, יש הרבה מאוד אנשים משיקגו, מיניאפוליס, מכל האזור הצפון באמצע של ארצות הברית שמאוד קר שם, בגלל זה פלורידה היא מאוד אהודה עליהם, וגם כמובן בנושא של המיסוי, אבל יש עוד שוק שמאוד מאוד משחק תפקיד בפלורידה, וזה השוק הדרום אמריקאי. ולמה השוק הדרום אמריקאי הוא כל כך חשוב לפלורידה?
אני קוראת למיימי, לעיר מיימי, בעצם עיר הבירה של דרום אמריקה. כל הבנקים של דרום אמריקה נמצאים במיימי. כל חברות עורכי הדין הכי חשובות של דרום אמריקה נמצאות במיימי. למה? הדרום אמריקאים העשירים יודעים שלפחות 30% מהכספים שלהם לא יכולים להיות במדינות שלהם. המדינות שלהם משתנות מבחינת מדיניות, מבחינת מדיניות כספים, מבחינת הנשיאים שלהם כל שני וחמישי. והם כבר למדו לקח. ואז בגלל ה-30% האלה, בדרך כלל הכסף הזה בהתחלה מגיע לפלורידה. ואז בפלורידה יש השקעות. ויש השקעות בכל מיני נכסים, לא רק במגורים, יש מה שנקרא warehouses, יש database centers, יש מיליון ואחד דברים שהם משקיעים. ואז רובם אוהבים גם להשקיע בניו יורק, אבל ניו יורק קצת מפחידה אותם. למה? כי במיימי, אם הייתם במיימי, אתם יודעים שישר מתחילים לדבר איתכם ספרדית. בכלל אפילו לא משתדלים לדבר איתכם אנגלית. אז יש כל כך הרבה אנשים שמדברים ספרדית, לכן הם מרגישים מאוד מאוד בנוח לקנות בפלורידה. אבל חלק מהם גם רוצים לעבור, או לפחות שיהיה להם נכס בניו יורק. אז בוא נאמר שניו יורק ופלורידה זה שני הפוקוסים שלהם, וזה מה שטוב בשווקים האלה. למה? אנחנו לא תלויים בשוק אחד. אז אם משהו קורה, אם אירופה כרגע נמצאת בטלטלה ואין לנו קונים אירופאים, עכשיו יש לנו קונים אמריקאים. אם אין לנו קונים אמריקאים, יש לנו קונים מדרום אמריקה. זאת אומרת שמה שקורה עכשיו זה שיש הרבה מאוד שווקים. אז זה לא אם שוק אחד קורס, גם שוק הנדל"ן קורס. יש מישהו פה שמתגורר בפלורידה, יש שמוכרים, כן, המון קנדים שמוכרים את הדירות נופש שלהם בגלל שינוי המיסוי. לא, זה לא כל כך בגלל שינוי המיסוי. זה בגלל שהם פוחדים בנושא של immigration. זה דבר אחר, הגירה. יש לי הרבה מאוד לקוחות מקנדה, שהם חושבים שיום אחד הם ילכו לשדה התעופה ולא ייתנו להם להיכנס לארצות הברית. זאת אחת הבעיות הכי שהם פוחדים מהנשיא שלנו, שנמצא כרגע בבית הלבן, שלא יודעים אם הוא ישנה את החוקים או לא ישנה את החוקים. וזה מאוד נכון. לכן, ורוב הקנדים שקנו בפלורידה, קנו דירות יותר, הייתי אומרת, במחירים היותר נמוכים, ועכשיו יש בעיה עכשיו בפלורידה שבשוק של ה-resale, השוק של המחירה, לא של דירות חדשות אלא של דירות יותר ישנות, יש הרבה יותר היצע בשוק, שלדעתי זאת יכולה להיות גם הזדמנות. כי מה שקורה זה שבקוביד בפלורידה המחירים פשוט עלו בצורה מטאורית. זה היה עליית מחירים שאי אפשר אפילו היה לחשוב שזה בכלל אפשרי. אז עכשיו המחירים התחילו לרדת קצת, אבל הם עדיין לא ירדו לרמה של לפני קוביד. אנחנו עדיין בעצם מתחת לקוביד, אבל עדיין לא הגענו לרמה של לפני קוביד. זאת אומרת, לפני קוביד בפלורידה היינו יותר למטה. עכשיו השוק כבר התאושש. עוד שאלות. כרגע אני לא רואה בצ'אט, אוקיי. אל תחכו לסוף, אני רוצה פשוט לדבר על כל מה שאתם רוצים לשאול. עכשיו, מה שאני גם שומעת, יש עכשיו שוק אחר, שוק חדש, לצערנו הרב, לא מהסיבות הנכונות, וזה בנושא של אנטישמיות. אז בגלל העלייה בגל האנטישמיות, שאנחנו כן מרגישים אותה בניו יורק, לא כל כך מרגישים אותה, או הייתי אומרת כמעט בכלל לא מרגישים אותה כרגע בפלורידה, אז יש אנשים כרגע, לא רק בניו יורק, אלא גם באירופה,
אני מקבלת עכשיו טלפונים מצרפת, אני מקבלת טלפונים מאנגליה, שהמשפחות האלה, המשפחות היהודיות, אומרים לי, תראי ג'קי, אני עכשיו מעוניין, אני חושב שאנחנו חושבים לקנות משהו בישראל, ואנחנו גם רוצים לקנות משהו בפלורידה. זאת אומרת, רוצים שיהיו להם אפשרויות, כן? הם לא רוצים להישאר באותו מקום, לא רוצים לקחת יותר מדי ריזיקות, וכרגע הם מגששים. אז אני יודעת למשל על משפחה אחת באופן ספציפי, שהם מסתכלים למשל על לקנות בית בהרצליה, והם בדיוק היו בפלורידה, והתחלנו להסתכל גם בפלורידה. אז היום אנשים הם יותר נוודים, הם לא חיים במקום אחד. אנשים יכולים לחיות כמה חודשים בישראל, כמה חודשים בניו יורק, כמה חודשים במיימי. זאת אומרת, יש פה הניידות עכשיו, וזה שכל כך קל לקחת את הטלפון ולעשות להזמנה באיזשהו מטוס לאן שאני רוצה, אז זה גם נתן את הניידות בנושא של הנדל"ן. אנשים לא חושבים רק על הבית שלהם בתור, זה הגג שלי, זה הגג שאני אשאר בו 20 שנה, כמו ההורים שלנו, כן? ההורים שלנו זה היה דור אחר, שהם חיו 10, 15, 20 שנה באותו מקום. היום לא. היום החבר'ה הצעירים גם רוצים הרבה יותר ניידות, רוצים שהילדים שלהם יהיו יותר מה שנקרא מולטינשיונלס. אוקיי, בואו נראה, מישהו פה כתב, עלויות הבנייה עלו מאוד, נכון, ובגלל האייס אין גם מספיק עובדים, ולכן יזמים לא מתחילים פרויקטים חדשים, עודף ההיצע יסתיים תוך שנה, שנתיים, אני מאוד מאוד מסכימה עם זה. קודם כל, אנחנו כבר רואים את זה בניו יורק, by the way. הרבה מהיזמים של ניו יורק, הפסיקו כרגע לבנות בניו יורק, לא בגלל אייס כל כך, אבל בגלל העלויות באופן כללי, ובגלל מה שקורה עם ממדני, ומה יקרה, איזה דברים ממדני ישים במקום, ואז הרבה מהיזמים של ניו יורק, אני יודעת בוודאות, התחילו לבנות, מתחילים להסתכל בפלורידה. אבל יש גם עכשיו הבדל במה שבונים עכשיו. פעם כל בניין היה 100-200 דירות. אז קודם כל פה בניו יורק אנחנו רואים בניינים הרבה יותר קטנים, עם דירות הרבה יותר גדולות. רוב הבניינים החדשים פה כרגע הם, הייתי אומרת, 80 דירות, מקס, כן? ולפני זה, אז היה כאילו ברור מאליו שזה 100 דירות, 200 דירות. גם בפלורידה אנחנו רואים את זה. גם בפלורידה הבניינים הם יותר קטנים, אבל הדירות הן יותר יקרות, כי הדירות הן גם יותר גדולות. וגם היזמים יודעים שהם יכולים לקבל מחיר למטר מרובע הרבה יותר גבוה אם הדירה היא יותר גדולה. זאת עוד סיבה שהם עושים את זה, כי עלות הקרקע זה לא רק עלות הבנייה, עלות הקרקע עלתה מאוד, גם בפלורידה, וכמובן ניו יורק זה תמיד בעיה, כי אנחנו אי, כן? ובאי הזה יש בעצם, יש גבול איפה שאפשר לבנות. טוב, אוקיי. אז יש מישהי ששאלה על איך אפשר להיכנס לתחום הנדל"ן. אז תראו, קודם כל, יש דבר שצריך לקחת בחשבון, שזה עניין, יש הרבה מה שנקרא internships, יש הרבה אנשים שבאים ורוצים לעבוד בשביל קבוצות, רוצים לעבוד בנדל"ן. אני תמיד אומרת, שאחת הדרכים הקלות להיכנס לנדל"ן בניו יורק ובפלורידה, זה להתחיל בתחום ההשכרות. כי בתחום ההשכרות יש הרבה אנשים שנכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים, כן? אז מתחילים בתחום ההשכרות, זה כסף גם הרבה יותר קל, הוא יותר מהיר גם מאשר להיכנס לתחום מחירות והשקעות, וזה גם תלוי, אם הרולדקס שיש לכם הוא רולדקס מעניין, ושיש לכם כבר תשתית של אנשים שרוצים לקנות ולמכור, כמובן להיכנס לנושא של מחירות וקניות.
אבל בשביל להכיר את הערים, אם זה ניו יורק, אם זה קליפורניה, אם זה פלורידה, אה, כשעושים מזכרות עושים ווליום, וכשעושים ווליום אז בעצם מכירים הרבה יותר את השטח, מכירים את הבניינים, מכירים את האזורים, ולכן זה דרך מאוד קלה לדעתי ונבונה בשביל להיכנס לתחום בשנה שנתיים הראשונות, ואז להחליט, נשארים בהשכרות, עוברים למכירות, יש הרבה אנשים שמאוד אוהבים השכרות ונשארים בהשכרות לעד. אז יש לנו עוד 3 דקות או 4 דקות אני חושבת, לפני שאנחנו מסיימים, אז אני רוצה קודם כל להבטיח שעניתי כמעט על כל השאלות, ושאם יש עוד שאלה שאתם רוצים עליה תשובה, אז אנא תשימו בצ'אט עכשיו, בשביל שיהיה לנו זמן לענות. עוד אחד הדברים שאני רוצה לומר זה שהתחום הזה, מה שטוב בתחום הנדל"ן, זה ש-never a dull moment, אין שום שנייה ביום שלי שהוא משעמם, אין שום יום שהוא דומה ליום הבא. אני בעברי, הייתי גם מורה בישראל, אז היו לי כמה מקצועות לפני זה. התחום הזה פשוט משאיר אותנו כל הזמן, הכל משפיע על ענף הנדל"ן, מה שקורה בכלכלה, מה שקורה בצד הפוליטי, הכל, לכן אנחנו צריכים להיות מאוד מעורים במה שקורה בעולם כולו. על הבדלים בפרי-סייל קונדומיניום דבלופמנט לניו פרויקטס בין פלורידה לניו יורק. יש הרבה הבדלים בין לקנות בניו יורק ולקנות בפלורידה, בפרי-קונסטרקשן. בניו יורק יש דבר שנקרא Attorney General, אז כל בניין שנבנה פה צריך לכתוב עליו ספר, ממש ספר ענק, והספר הזה צריך להיות מאושר על ידי Attorney General של ניו יורק. זאת אומרת, יש פה פיקוח מאוד מאוד חזק על בנייה חדשה. הספר הזה צריך לכלול גם איך נראית הדלת, איך נראה הבניין, איך נראה המעלית, איך בונים את המעלית, אז הכל צריך להיות מאושר. אז פה זה מאוד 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 מסודר. בפלורידה זה קצת יותר, הייתי אומרת, פתוח. הזירה היא קצת יותר פתוחה, וצריך להיזהר יותר בפלורידה, אוקיי? צריך לדעת מי היזם, האם היזם יש לו היסטוריה של יזמות. צריך להסתכל שאין תביעות נגד היזם הזה. צריך לראות מאיפה הכסף בא, כי כל הדברים האלה בפלורידה הם מאוד שונים מאשר בניו יורק. יש יותר, הייתי אומרת, כלים בשביל ללכת נגד יזם בניו יורק מאשר בפלורידה. עכשיו בפלורידה המצב הוא יותר טוב ממה שהוא היה, נגיד, אם אתם זוכרים את המשבר של 2008, למה? כי במשבר של 2008 הייתם יכולים לשים 3% של deposit, של down payment, והשאר הייתם מקבלים משכנתה. ואם אני תמיד אמרתי אז, אם זה בן אדם מתהלך ויש לו דופק, הוא יכול לקבל משכנתה. היום זה לא ככה. היום היזמים בפלורידה מבקשים עד 50% של כסף שצריך לשים מהכיס, ואחר כך אפשר לקבל משכנתה. אבל יש הרבה יותר כסף שצריך לשים מראש מאשר ב-2008. לכן זה השתפר, אבל עדיין צריכים להיות מאוד זהירים. אוקיי, סיימנו. אני רוצה להודות לכולם. היה לי מאוד כיף לעשות הרצאה בעברית, הרבה זמן לא עשיתי הרצאה בעברית, ואמרתי גם למיכל ולאמנון שאני מקווה להיות בקיץ בישראל, להכיר את כולכם באופן אישי, ואם יש לכם עוד שאלות, אין לי שום בעיה, מיכל ואמנון, שתיתנו את האימייל שלי ואת הטלפון שלי בשביל הוואטסאפ, תרגישו חופשי לשלוח לי איזה שהם שאלות שאתם רוצים. ג'קי, תודה רבה, היה מרתק.
תודה מיכל, ותודה לכולכם שהצטרפתם אלינו, וכמו שאומרים, to be continued. אז תודה אוקיי, לכולם וערב טוב. תודה רבה, ביי.